אנחנו מוצאים את הכלי הראשון של האיתן, הכלי הסדרתי הראשון לחטיבת הנחל. פרויקט האיתן נולד כלקח ממבצע צוק איתן, שבה נפגעו לנו חיילים יקרים בכלים, ולאחר המבצע הוחלט על אישור תוכנית האיתן. לפני מספר חודשים סיימנו את הפיתוח ועברנו לייצור סדרתי של הכלי ב-70 תעשיות בארץ ובחו"ל. האיתן הוא כלי חדשני, גלגלי, הוא הכלי הגלגלי הממוגן ביותר בעולם, יודע לנסוע בכל תוואי הקרקע של מדינת ישראל. הכלי הזה, שהוא כבד אך ממוגן ביותר, הוא המתאים ביותר, ובעיקר בגלל הביצועים שלו, ביצועי האווירות שלו וביצועי המיגון שלו. נגמ"ש האיתן ייכנס בהדרגה לחטיבות הלוחמות של צה"ל ויחליף כלים מסוג M113 שעדיין קיימים בשירות. כל כלי כזה שאנחנו מייצרים מאפשר לנו להחליף כלים לא ממוגנים בצה"ל ולעבור למהפכה שלמה שבה הילדים שלנו שנלחמים בכלים שצה"ל מספק להם הם הכלים הממוגנים ביותר בעולם.